אני לפעמים משתגע מבעלי מקצוע. הרי הפרסומת הכי טובה בעולם, לכל בעל מקצוע, לכל חנות, לכל בעל עסק, לכל עצמאי, הפרסומת הכי טובה בעולם, מאז ומעולם, מבריאת העולם, זה שמשבחים אותך מפה לאוזן. זה ששמך הולך לפניך. זה שאומרים, אין כמו הידיים שלו, אין כמו המילה שלו, אין כמו העבודה שלו. גבר, יש לו מילה. אני לא מבין בעלי מקצוע לפעמים. למה אתה הורס את עצמך את השם? למה אתה לא גומר עבודה בזמן? למה אתה משאיר את הקצוות? אני לפעמים אומר לבעלי מקצוע, אל תיקח כסף. קח מה שצריך, אל תיקח. תשאיר את הרוב לסוף. כדי שיהיה לך אחרי שכסיים. שתהיה נקי עם בעל הבית, גם בכסף, גם בעבודה. כי אם תסיים יפה ביושרה, הוא מחר ייקח אותך לעוד עבודה. יותר מזה, הוא ימליץ עליך לעוד 100 עבודות. אל תתלכלך עם זה שאתה עובד אצלו. הוא יותר לא יביא אותך, ויש לו עוד הרבה חברים. הוא גם לא ימליץ עליך. אם אתה רוצה להיות עצמאי ולהצליח, תזכור, לשרת את הלקוח 100% בעבודה וגם מבחינת ממון. למה? תעשה שהשם שלך ילך לפניך. יש לי איזה בעל מקצוע אחד שעבד אצלי. היה איתי מה זה ישר, מה זה טוב, מה זה אמין. סיים את העבודה, אמר לי, מה מגיע לי באהבה. נתתי לו, דבתי לו טיפ. ומאז עברו 5 שנים, הוא עובד בכל האזור שלי ובעוד מקומות, כי הרי לאחד עשתה טוב, לאחד עשתה עבודה טובה, מבסוט ממך. מחר שואלים מי זה עשה, פלוני. בכל מחיר החבר שלו יביא אותך. והחבר שלו יביא לך עוד חבר, וחבר יביא עוד חבר. ואתה ככה מלקוח אחד משיג 100 לקוחות. אתה מ1,000 שקל שהרווחת כאן, אתה תרוויח עוד עשרות ומאות ומיליונים של שקלים. אבל אם עכשיו תתלכלך עם מישהו, בשביל כמה שקלים, אתה תפסיד מיליונים בבאים בתור. בעל מקצוע, אדם עצמאי צריך להיות חכם. תגרום שהלקוח שלך יאהב אותך. תגרום שהלקוח שלך יהיה מבסוט ממך. תגרום שהלקוח שלך בחיים לא יתבאס ממך. כי הלקוח שלך, יש לו עוד 100 חברים באנשי קשר. ש10% ממחר יבנו, ישפצו, יעשו, לא יודע מה, בכל תחום. יש אנשים שאני מכיר אותם מוכנים לשלם עוד 100 שקל על הטלפון, רק לקנות מפלוני, כי הוא מחייך להם בחנות. יש אנשים שיכולים לשלם עוד 5,000 שקל עד שיפוץ. למה? יש לו שם טוב, יש לו ידיים טובות, יש לו מילה. אמרו לי על הדברים טובים. איזה מטומטם אותו אחד שהורס את השם שלו, שמתלכלך עם הלקוח שלו. אתה לא יודע מה יכל לחכות לך. יש לי איזה אחד, בונה בית, מלא אנשים סביבו ומלא אוהבים אותו ומלא בונים, שואלים אותו, מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר עליו? מה אתה אומר על זה? אז הוא מהבאסה שיש לו באסה, מבעלי מקצוע, אמר להם, בזה אל תיגעו. את זה תיקחו. זה רק איתו. זה רק הוא. שאלו אותו למה, למה? הוא אומר, זה עוד לא התחיל לעבוד, רוצה כסף. עוד לא סיים את העבודה, רוצה כסף. בהתחלה אמר לי, כל מה שתרצה, תקבל. עליי. עכשיו כל דבר קטן שאני אומר לו, אומר לי, 400, 500. אמר ל10-20 אנשים שפנו אליו, מה איתו? אל תיגעו בו. הוא יכל להרוויח מהלקוח שלו בלי להתחרקש, ולהרוויח מהישרות שלו והכנות שלו והמקצועיות שלו, יכל להרוויח עוד 10 לקוחות. הוא הפסיד אותם, למה? כי הוא רצה להתלכלך, הוא רצה עוד כמה שקלים. שאתה משחק בקטנות, אתה מפסיק גדולות. אבל כשאתה יודע להרוויח את הקטנות, אתה תרוויח את הגדולות. אל תתלכלך, כי טוב שם משמן טוב. שהשם שלך ילך לפניך ולא זה שיגמור אותך. כי בסוף אין לך לאן ללכת. כי אף אחד לא ימליץ עליך. כי אף אחד לא רוצה להמליץ על מישהו רע, שלא יהיה לו בושה. אני אמליץ על מישהו שהוא לא טוב? יגידו לי, אתה המלצת. היום זה מפחיד. אתה עושה טוב ומקבל רע. אתה משדך בין 2 שאחרי שנה מתגרשים, מה אומרים לך? אתה שידחת. מפחיד לעשות טוב. אתה אומר לאיזה מישהו, אתה רוצה עכשיו בעל מקצוע טוב? אין כמוהו, קח אותו. בסוף הוא מאכזב, בסוף על מי הוא בא? אתה סידרת לי, אומר לך. לכן אני לא מבין את בעלי מקצוע. תפסיד כסף. תום את הפה שלך. אבל תיתן שלקוח שלך יאהב אותך. למגע אם הוצאת עכשיו כמה שקלים, או לא הרווחת, או קצת הפסדת, עדיף לך שלא תפסיד לקוח שיסדך עוד 100 עבודות. כי אם תפסיד אותו, יכול שהוא ילכלך עליך ואתה תשאר בלי עבודה עוד כמה ימים. למה? כי כשאנשים כבר לא אוהבים, הם אותך גומרים. עליך מלכלכים, מתבטחים עליך. כי הם כבר לא אוהבים אותך. אני מפה אומר גם לבעלי המקצוע, לאנשים שיש להם עסק, יותר מאשר השואר מה שאתה חותך לו, תחתוך לו עם חיוך. יותר מאשר השיחה שאתה עושה טובה שאתה מדבר איתו, תדבר איתו עם חיוך. אל תעשה לאנשים טובה, תן להם הרגשה טובה. בחיים גישה זה הכל. יש אנשים טובים שבסך הכל רוצים שתחייך להם בפנים. אל תהיה חמוץ, אל תהיה קטנוני. אתה יכול בשביל כמה שקלים שתרוויח להפסיד 100,000 בדרך, כי השם שלך יארס, הוא כבר לא ילך לפניך. כי זה שהיה איתך וסגר איתך כבר לא אוהב אותך. אז אולי הוא לא ילך לך ויצחק עליך, אבל הוא גם לא ימליץ עליך.